שלום לכולם, בעייף שלא תראו את הגוף שלי בגלל שאני נכון, אבל אני רוצה שתשמעו את זה, זה לא בשביל ילדים, זה לא בשביל הורים, זה רק שאני, יש לי את הבריכה. טוב, כמובן שאני לא יכול לראות לכם את הבריכה. עכשיו אני אוכל עוד אתם יודעים איפה אני? טוב